היום נתרכז במרכז של פרשת בעלותך, שהיא המנורה. לא המרכז, אבל ההתחלה. ככה שכפי שנראה, רעיונות מאוד מעניינים על המנורה, אלשיך, המלבין, אשלה, הרבה מתייחסים לזה, בגלל שהמנורה יש בה בעצם סמל למה שבקבלה נקרא עולם שנה נפש. כן, עולם שנה נפש, יש הגבלה בין דברים שנוצרו בעולם, כוכבים, מזלות, בין הזמן, ימים, שנים, והנפש, האדם. כלומר, יש מה שמאחד למעשה את כולם, וזה נקרא עולם שנה נפש, זה ראשי תיבות השן, השן ש... כמובן קשור לאסתר, גם אי אפשר לראות אותו כל כך שיש השן. וזה העולם שמעלים דברים, כן, זה האלם, וזה השן, העולם של הנפש, זה דברים שנבראו, ועצם חלק מהעולם, וזה האלם. מעניין מה שאומר בן איש חי על המילה עולם, כשכותבים עולם מלא, עין, רב, למד, מם, הפנימיות של האות עין זה יוד נון, 60, הפנימיות של הוו שש, בעצם לא צריך גימטיה פה, זה בלי גימטיה, זה אותיות. אותיות, יוד, נון, וו, מם, דלת, זה אותיות דמיון. כן, העולם הוא בעצם דמיון, כן? היינו כחולמים, כן? דמיון, זה העולם, וזה האלם, ואלו הדברים האלה שמעלימים את העולם, את השנה והנפש. בכל זאת, מה באמת הקשר בין המנורה, שיבת קני המנורה כמובן, והעולם והשנה והנפש, אם כן, דברים מעניינים ביותר, השלה, כפי שאמרנו, אלשיך. רק לפני זה כדאי לציין, וחשוב מאוד, בעצם בעניין של המנורה, שהמנורה, האש שברא בה, האור שאירה, היא האור הגנוז. ככה, אלשיך אומר, המלבים. המלבים מביא רעיון נפלא, שבעצם מונח בפסוקים, שמלמד על האור של המנורה שהיה קשור לאור הגנוז, ואומר על פסוק בתחילת הפרשה עם הדלקת הנרות, והיה אז כן אהרון. כן, עשה אהרון. מה עשה? כן, ברור שעשה. מה, אם הקדוש ברוך הוא אומר? אז כל מיני הסברים, שהוא לא התרגש, שהוא לא נשפך לו, וכל זאת. אומר המלבי משהו עצום, הוא אומר, והיה אז כן, הוא תיקן את הכן. איזה כן היה לתקן? הוא תיקן את הכן שלא הופיע בבריאה, באור. כל הבריאה כתוב, והיה אז כן, והיה כן, והיה כן, כן, והיה כן. ואילו כאן, באור, בבריאה של האור, לא כתוב כן. אז מפורסם הרש"י, המדרש, שהקדוש ברוך הוא ראה את האור הזה, שאז היה אור הגנוז שעיר בעצם 36 שעות, והקדוש ברוך הוא גנז אותו. למה? בגלל הרשעים ש... לא הם משתמשים בו כמו שצריך. דברים גדולים יש בעולם, אבל לצערנו, דברים שיכולים באמת לעזור ולעזור ולסייע הרבה לדברים. בכל זאת, הכוחות האלה, הרי שהם משתמשים בהם בצורה הרסנית. הדוגמה, האטום, האטום, כמובן, הגרעין, הקרניים, יכולים לעזור הרבה. כן, אבל מה עושים עם זה? עושים פצצות, להשמיד, להרוג, לאבד. כן, ממש דוגמה קלאסית לזה. אבל, ככה כתוב בספרים, שהאור הזה גנוז בתורה, והאור שהאיר את המנורה במקדש, במשכן, היה האור הגנוז. וזה ויעש כן אהרון, את הכן הזה אהרון תיקן, והאיר את האור הגנוז. זה אלשיך גם אומר ואחרים. בכל זאת, המנורה הזאת מסמלת דברים עליונים, כמו הקשורים לספירות עליונים ודברים שבאמת הם ביסודו של עולם. אז נראה באמת כמה הסברים מעניינים ביותר על הקשר של כפי שאמרנו העולם שלה והנפש למנורה. דרך אגב, כדאי לסיין גימטי המעניין שמביא השם ישמואל על מנורה. הוא אומר שמנורה זה, אם נכתוב את המנורה במילוי, זה מם, נון, ריש אי, שזה גימטיה 702, שבת. אבל שבת היא בבחינת מנורה, כן, שבת כוללת את כל השבוע, כל שבעת הימים,
בעצם גנוזים וכלולים בשבת. עוד מעניין, זה אומר השם בשמואל, וזה אחד המעניינים, הדברים המעניינים בגימטיה אפילו מנורה, כפי שאמרנו במלואה 702, וגם מנורה זה גימטיה אש, דרך אגב, ויחד עם זה גימטיה של צורה, וזה בעצם הרעיון של המנורה, זה הצורה, זה הידוע, יש חומר בצורה, הצורה זה היסוד הרוחני של העולם, וזה גימטיה, זה אש, נורה של אש, הקדוש ברוך הוא הראה למשה מנורה של אש, היה לו קשה להבין מה איך עושים אותה, אבל כיוון שהקושי היה הרבה יותר עמוק, בכל איך שלא יהיה, מנורה גימטיה אש, 301, במלואה, האותיות המרכזיות של מנורה מנורה אש, שבת, שבת גם יש בה את האור הגנוז, יש בה גם את האש של קדושה. כן, הכל הולך ביחד. אם כן, מה הדמיון בין הנפש, העולם, הזמן, למנורה? כן, דברים מעניינים שנראה את כולם לפי המדרש, השלה, אלשיך. אז נתחיל עם האדם. נו, האדם זה הנפש. אם כן, אומר השלה שהמנורה שבמרכזה, כמובן, כפי שנראה, זה הפה, הלב, אבל בכל זאת המעניין ביותר מה שהוא אומר, שהמנורה בעצם מסמלת את האדם באיזה צורה. הדברים הבולטים זה האוזניים, כן, הידיים, זה פולט מהגוף והרגליים. הוא אומר שזה בעצם בדיוק מה שהמנורה מסמלת, הקנים שיוצאים מהמנורה, אלו הקנים, האוזניים, הידיים והרגליים, גם כמובן דרגות של רוחניות, כן, האוזניים למעלה, הבינה, בכל זאת, הרוח, היסוד, המלכות, בכל זאת, הצורה של המנורה, והפה זה במרכז, כן, אבל הפה במרכז והכל תלוי בפה, כן, הכל בדיבור. זה הסבר אחד שמביא החידה, וגם השלה, כן, בעצם אומרים את הקשר בין האדם, וקשר אחר, שגם מובא, זוכרים, זה השלה, מהחידה, בכל זה מובא, שזה הפנים של הבן אדם. הנה, אם ניקח את שני העיניים לפה, עיניים, כן, של העיניים קצת יותר נמוך עולה, כן, בגלל שהראייה רואים יותר ממה ששומעים. כן, יש העיניים, יש האוזניים, יש הנחיריים, ויש הפה. ככה שבאמת הצורה של אדם זה מנורה. כדוע על מי שהמנורה צהורה, כן, יודעים על מי נאמר. בכל זאת, הפנים של הבן אדם הם המנורה, ובמרכז המנורה פה, שתי הקנים על יד הנחיריים, שני הקנים היותר רחוקים אוזניים, ואחרונים עיניים, זה הנפש, זה המנורה מסמלת, ואת המנורה הזאת צריך להאיר עם נשמה טהורה, גם אחידה, כן, זהו, זה הנשמה, זה השמן, מתיות השמן, שבן צריך להאיר את המנורה, שאדם עם האיברים שלו, שקדוש ברוך הוא נתן לו, ינסה להאיר אותם, שיאיר באור התורה, כמובן. אבל הנשמה זה השמן שמאיר את המנורה, המנורה, כפי שאמרנו, זה האדם. כן, הסברים מעניינים, איך הנפש בא לידי ביטוי במנורה, וגם יסוד גדול, שהפה הוא במרכז, בגלל שהכל מהפה, החיים והמוות ביד הלשון. כן, יסוד חשוב על הקשר בין הנפש שאותה מסיימת המנורה המהירה. ונתחיל עכשיו בהסבר של הזמן. כן, הזמן. מה הקשר בין הזמן למנורה? אז כמובן, גם הסברים מעניינים, המרכז זה, בעצם המרכזי בהסברים זה השבוע, כן? שבעה ימים במרכז השבת, וזה מה שהמנורה. שלושה ימים לפני שבת ידוע, לאחר מרץ שכבר
שלושה ימים לפני שבת יש כבר את ההכנה לשבת, ויש שלושה ימים אחרי שבת. ידוע שעל פי עשה דברים מעניינים שבכניסה בעצם של הנשמה, הנפש והרוח לשבת, שלושה ימים בעצם מתחיל כבר יום השלישי לפני שבת, רביעי לחון הרננה, ככה מסיימים את הזהו, כבר נכנס לנפש. יום שני אחרי זה, כמו יום השני אחרי זה, יום חמישי הרוח, יום שישי הנשמה. כן, דברים מעניינים גם ליציאת הנשמה, לכן אומרים שאפשר להגיד הבדלה אחרי שבת גם, בגלל שעדיין ההשפעה של שבת, יום ראשון הנשמה יוצאת, יום שני הרוח, ויום שלישי הנפש, כן. בכל זאת, זאת היא המנורה, המנורה שמסיימת שבעת ימי השבוע, את יסוד הזמן למעשה, והיא בעצם גם לימוד חשוב במרכז השבת, והימים של השבוע, יום ראשון בשבת, שני בשבת, כולם כמובן קשורים לשבת, לקדושת השבת, וזה בעצם הקשר של הזמן למנורה, קדושת הזמן, צריך לקדש את הזמן. כמובן יש הסברים אחרים, שגם המועדים, אבל אני בעצם מסתפק בהסבר הזה, ונמשיך לעולם. מה הקשר של העולם? גם מדרש שאומר, שיבת כוכבי הלכת. כלומר, יש יותר, עכשיו גילו את זה, אבל יש שבעה כוכבים שרואים אותם, כן? וזה בעצם מלמד על העיקר ההשפעה. נכון, יש עוד, יגיעו לעשרה, כן, נגיד לעשרת המידות, אבל השבע, גם קשורים כמובן למידות, שבעת המזלות, כל כוכב קשור לספירה אחרת, ידוע. כן, הרבה כתבנו בספר שלנו, אין מזל לישראל, על הנושא הזה, כמובן, רבינו בחיים, מתייחס לדברים מעניינים שקשורים לכוכבים האלה. ומה שאנחנו רואים זה, במנורה, את העולם, שבמרכז, כמובן, השמש, והשניים שעל ידי יש צדק ומאדים, כן, יש לנו את כוכב נוגה, בנוגה, הלבנה, השמש כמובן, מהשמש במרכז במקרה הזה, שמסביב לשמש יש לנו את הכוכבים, מאוד מעניין, יש פה משהו נפלא דרך אגב, שהשמש בעולם זה הנר האמצעי, והפה באדם האמצעי, גם מאוד מעניין, והשבת, בעצם קשר מאוד מעניין בין הדברים, השמש, יעקב נקרא שמש, נחלת יעקב, השמש במרכז, הכל מסתובב, השמש זה התורה, באמת אחד ההסברים הוא גם שהנר האמצעי הוא התורה, והשאר זה החוכמות חיצוניות, כן, גם זה מובא בהרבה ספרים, גם החידה מביא, שיש שבע חוכמות, בעצם החוכמה המרכזית זה התורה, חוכמות החשבון, הכוכבים, ידוע. בכל זאת, עוד פעם, משהו מאוד מעניין, כן, שבמרכז התורה, השמש והפה, בעולם, בשנה ובנפש. כן, זה הסבר מאוד מעניין, שהמנורה מסמלת את הכוכבים המשפיעים על העולם. עוד פעם, השפעה של הכוכבים על העולם, וכמובן כל הרעיון הוא שמדליקים את המנורה, מראים שכל הטבע הוא בעצם תחת הראש של הקדושה, כן? תחת השכינה. כמובן זה כל הרעיון של המנורה, שאתה מאיר את המנורה, אתה מאיר בעצם את העולם. כדי להאיר את העולם צריך כיוון שיהיו מצוות. מצוות זה הכלי, נר מצווה ותורה אור. כדי שהנר יאיר ויהיה אור צריך תורה, כן? אורות, גמרת את הריח. בכל זאת, כמובן שקיום התורה זה יסוד האור, ההארה. וכן, משהו מעניין ביותר. גם יש משהו אחר מאוד מעניין שכדאי לציין, קשור לפרשת השבוע, בעלותך וגם למנורה בצורה אחרת, שהרי יש דעה בגמרא ידוע שיש שבעה חומשי תורה, כן, שבעה חומשי תורה, שבעה, כן? כשפרשת ויהי בנשוא אהרן,
זה ספר בפני עצמו. ככה שמה שמאוד מעניין, בראשית שמות ויקרא, כן? ואחר כך יש לנו בבעלותך את הספר הזה, ועוד פעם אחרי זה, החלק השני עם דברים, כן? ככה שגם יש לנו משהו מאוד מעניין, פה שיבה, באמת יש כאלה שאומרים, כבר אחד ההסברים, שהמנורה מסמלת את התורה בצורה כזאת, לפי הדעה שישיבה חלקים לתורה. בכל זאת, דברים מאוד מעניינים שקשורים למנורה, שכפי שאמרנו, מה שבאמת מאיר זה השכינה הקדושה, וזו הסיבה, אומר החידה, שהנר המרכזי מציין את השבת, אז כמובן הוא בוער יותר מכולם, כן, כפי שהגמרא אומרת, כן? וזו הסיבה, בגלל שהוא זה שבעצם כל העולם, הכל תלוי בו. זאת היא התורה, זאת היא הנשמה באדם. כוח הדיבור, כמובן, הרוח, כן? יכול להיות, מה שמאוד מעניין, כפי שאמרנו, שרואים פה את המנורה שמסמלת למעשה את העולם כולו, ומה ש... עושה פעולת הערה של המנורה ואין זו הערה לעולם. העולם כולו מקבל את האור האלוקי הזה, וכמובן למי שיש את הכלים לקלוט את זה, אז הם מקבלים את האור הזה, וכפי שאמרנו, מקבלים את הצורה, גימטרי המנורה, מקבלים את אש הקדושה, גימטרי המנורה. וכפי שאומר השם משמול, אם לוקחים את עיקר האותיות של המנורה, מם, נון, ריש, אי, אז יש לנו את הגימטריה המלאה של שבת, כן, שבת כמובן שכל הקדושה היא כוללת הכל, לכן כתוב, מפורסם בספרים שהגימטריה של שבת זה 27 פעמים, 27 פעמים שם השם, כי בעצם השבת יש בה את כל הקדושה של העולם, 27 אותיות עם המן ספח כמובן, 22 ו-5, כן, רחבנו הרבה בספר שלנו, ויכולו וכמובן הספר על ניסויים במועדים שיש לו הרבה, כמעט 100 דפים על השבת, והכל רואים שם את כל הרעיון של שבת, את האור של שבת. דבר שבא לידי ביטוי בצורות שונות, למשל, האור המיוחד של שבת, כן, ידוע שיש נשמה יתרה, יש, איך כתוב בספרים, שאפילו פנים חדשות, יש לנו שהפנים חדשות, זו הצורה החדשה שמקבלים, ואדם אחר בשבת, הפנים שלו. כמובן שאדם פשוט אולי לא רואים בזה כל כך טוב, אבל ידוע על צדיקים שממש היה אפשרות עליהם, אפילו הגודל שלהם היה שונה, מה שזה, זה מה שקורה בשבת, כשהאור באמת מאיר מתוך אדם עצמו קדושה. וזה באמת משהו מאוד משמעותי וחשוב לגבי השבת. זה מה שאמרנו, שהכפילות של שם השם 27 זה מראה על ממש מהלך שלם. כל אות יש בה משמעות כמובן, באלף בית, וקשורה ל-26 שם השם, והשילוב של הכל זה באמת 702. גם משהו מאוד מעניין זה גם בספרים שלי הבאתי תופעה חשובה, לשון הקודש שלנו, הספר שלנו מסורים בשון הקודש, וספרים אחרים, כולם ביסוד הזה של אותיות. אז מה שתופעה מאוד מעניינת זה שכמו שבאותיות, כן? כמו שהזוהר אומר לנו על בראשית, מה זה בראשית? זה ירא שבת, ירא שבת, והרבה שקשורים לשבת זה באותיות וצירוף אותיות שונות, כן? בראשית, כפי שאמרנו, ירא שבת, זה אפשיר, דברים שבאמת מופיעים בצורות של צירופים. אותו דבר גם במספרים, דרך אגב. מאוד מעניין, שבת זה 702, כמו 702. ואותם ספרות הם 207, בצורה הפוכה. מה זה 207? גימטריה של אור. א' ו' ר', 207. אור. מנוחה ושמחה, אור ליהודים. כן, השבת זה יום של אור. לכן... אותם ספרות, ורק בצורה הפוכה. אותו דבר, דרך אגב, זה גם ברית, שבת היא ברית, 612,
ברית 612, אותם אותיות, אותם מספרים, נהפוך אותם 216, מספר מאוד מפורסם, כן? עירה, גבורה, ברית, כן? מה קשר ברור, גם עוד פעם, 612 מצוות, כן? הם הברית, כבר המחיר שמלקח על זה לסוד, אבל שמירת המצוות, קיום המצוות תלוי למי שיש לה ברית. זה הולך ביחד, כמו 212, 216 ו-612, גם משהו מעניין, רואים תופעה הזאת. נראה שהדברים גם קשורים בספירות, היות ואם ניקח את ה-702, 7 זה מלכות ו-2 זה בינה, כן? חוכמה בינה. והשביעי זה המלכות. ידוע, כפי שכתוב בספרים, שבת קשורה לבינה ומלכות, לדורותיכם, שני דירות, והבינה והמלכות. מאוד מעניין. ככה שגם רואים גם הספרות רעיון חשוב במספרים, בספירות, שנקשרים את הדבר ליסוד שלו, שזה השבת, 702. אומר החתם סופר משהו נפלא. זה בעצם גם על מה שתלוי בגימטריה ואותיות. יש תופעה מעניינת של אותיות אחרי, אותיות לפני, ונשחי מביא את זה. ויכול להיות דוגמה מעניינת לגבי שבת. לגבי שבת, האותיות לפני שבת ראש, ראי שין א' ב' שין ת' מראש, מקדם לסוחה. כלומר, שבת היא בעצם נמשכת מקדם. זה עולם קשור לכתר, עולם כמובן קדמון. ודם הקדמון, יותר נכון. בכל זאת, רואים פה משהו נפלא, שמת השבת, שין בית צף, נמשכת מהראש, ואומר החתם סופר, משהו נפלא. איזה אותיות יש אחרי שבת, ואחרי שין, תף, אחרי בית גימל, ואחרי תף, כמובן חוזרים עוד פעם להתחלה, א', תגה, מה זה תגה כתר? מה שנפלא, אומר כן, השבת כמובן קשורה לכתר, לספירה של הכתר. אם כן, מהלך מעניין, מהראש לשבת ולכתר. בשבת זכינו, ככה כתוב ש... משה רבינו מחזיר לנו את הקצרים שהפסדנו בנעשה ונשמע, ככה כתוב, כן? זה היה כל משה שם, זה אחד הדברים שהסיפור של המסווה שהיה על פני משה, שהיה להסעת האור, סמוכה לוויה כל, שמשה הכיר אותם ואמר להם את ענייני השבת. אז פה בעצם רמוז, הקשר בין האור של הקצרים, שזה האור הגנוז, ו... השבת, כן, כך כתוב, שמחזיר את הכתרים לישראל. בשבת, אם כן שבת יש לה גם את הכתר, ורואים את האתה גם מעל זה. חוץ מזה, יש הרבה לדבר על שהאותיות ראש עצמם, זה ראש ראשית חוכמה. שין זה השינון של הבינה, א' זה הלופו שכתוב בכתר, כלומר, אפשר להרחיב בזה, כן, הרבה והרבה, כי כל דבר זה עולם שלם בפני עצמו. אבל ש... הזכרנו בהתחלה ששבת, המנורה, שזה היסוד של האור שמאיר, רואים את זה גם במילה שבת. הזוהר אומר, מה זה שבת? שבת זה זמן ששין מצטרפת, מתייחדת עם בת ישראל. אומר הזוהר, מה זה השין הזה? השין הזה זה אברהם, יצחק ויעקב, שלושת הסעודות. וגם ההסבר המעניין ביותר של רב צדוק, שזה לפי הכתיבה של האות שין, זין, יוד, וב, זה בעצם שלושת הענפים של השין. זין בשמאל, זין הגבורה, יוד, החוכמה, אברהם, בוב, זה יעקב, האות של יעקב. חוץ, שלושת הסעודות הם בעצם סעודות שבהם עם ישראל, הסדר סעודתה, לספירות האלה עניינות, קישור. והמעניין ביותר בתוך זה, חוץ מהאות שין, מורכבת שלושת הענפים
צינורות שבעצם של אברהם יצחק יעקב, שלושת האותיות האלה זה זיו, כן? זיו, זיו החמה, זין י' ו', בגלל שבת נכנס גם זיו, אור, לשבת, כן? זה האיכות של שבת, שיש אור עליון שמאיר את בת ישראל בשבת, זה הזיו הזה שהאבות מביאים, והאות שין, אומר ספר היצירה, זאת האות שבה נברא האש, כן, ידוע, ספר המים עם המם, האוויר עם האלף, אמש, והשין, האש, אש, כן, אלף שין, צריך חמסן בשביל זה, צריך אוויר בשביל האש, לכן זה אש, כן, לכן, אני גם הבאתי משהו מעניין, שכנראה האנגלית, שגם ללא ספק, עכשיו אנחנו ברוך השם, ספר שלנו, ומוזסון, וחוללו קצת משנה וכמה שינויים באוניברסיטאות בארצות הברית שהם יודעים היום שהלשון העברית זה לשון הקודש. יצא שורש הלשונות. קצרנו את הספר, שורש הקודש הלשונות, קבלה ושפות, וברוך השם. בכל הראינו הרבה דברים מעניינים ביותר שמקשרים את האנגלית לעברית בצורה מאוד מעניינת. ואחד הדברים שהבאנו זה באמת האות שין. מי שיודע אנגלית קצת, יש לך את השיין ואת השין גם, S-H-E-E-N, גם יש שאלה, שמביאים בהירות, אור, כן? וזה באמת האות שין, כן? האות שיינינג, everything is shining, שין בשבת. ככה שגם בשבת יש לנו את השין הזאת, גם ללמד שיש שין, יש אור, שמאיר את בת ישראל בשבת, אבל האותיות זה כמענו זיו, זיו וגם שין עצמה כזה. אש, אש של קדושה שמירה בשבת. אם כן, אפשר להרחיב ולהרחיב עוד ועוד. אנחנו באמריקה פה, יש לנו זמן עוד לשבת, אבל דברים מעניינים, ואמרתי, בספרים שלנו, המסתרים במועדים, שברוך השם הרב, מה שהלבש הנדסה בהקדמה, כתבנו שהוא קרא את הספר, העריך אותו, והיכולו גם ספר והיכולו שכתבנו, ה-35 המילים, של ויכולו, ועל 144 אותיות של ויכולו, גימטריה קדם, גם הרבה מאוד מסתתר בזה. בכל זאת, נאחל לכולם שבת שלום מבורך, ובעלתך, פרשה לצערנו, פרשה שיש בה אור וחושך, אבל ידוע, כן, כדאי להזכיר את זה, שמילי הנציב מביא זה, בעמק דבר בהקדמה, אבל ידוע שכל חמשת הביטויים אור בתורה זה כנגד חומש אחר. יהי אור בראשית, זה הבריאה הראשונה, כן, יחידים, יחידה גם של הנשמה. שמות, זה כבר, ויהי אור, כבר שהאור הזה התלבש בתורה, במעשים, ישראל קיבלו את התורה. ויקרא קורבנות, במדבר, כנגד, וההבדל אלוקים בין האור ובין החושך. כן, אז הוא אומר, ההבדל הוא, בעצם הנשיא אומר, ההבדל הוא במדבר שיש הבדל במספר הראשון של בני ישראל נקלו, שם אפרים לפני מנשה, ובמספרים של המפקד או המניין בפנחס, שם מנשה לפני אפרים. זאת אומרת, זה חושך ואור, שעם ישראל בדרגה גבוהה, אז אפרים, התורה, הייתה בתחילה, מנשה היה חשוב, מעשי, אבל העיקר הייתה התורה, אבל שישראל ירדו בדרגתם, ולצערנו צריכים את כוחות הטבע גם לעזור להם, ואז אכן מנשה, שהוא כידוע, הוא זה היה ששימש את יוסף, הוא איש המעשה, לכן הוא בא לפני אפרים, אבל צריך את אפרים גם כמובן, ולצערנו, כך אומר הנציב, זה חושך ואור. אבל יש כאלה אומרים שההבדל של החושך והאור באמת זה בעלותך. ממש שלא יודע, בעלותך השינוי הגדול. אז התחילו כל החטא, החטאים, כן? וזה החושך שבא אחרי האור של המנורה, אחרי באמת הבא של החושך. ספר במדבר קשור לאור וחושך. נו, מקווה שהאור ינצח ונזכה לשבת של אור. ואם ירצה השם, נקווה
הרצאות אחרות על נושאים אחרים שלדעתנו חשובים, חשוב לדעת על הדברים האלה. גם הרמב"ם ושתה מאוד עודד אותם להפיץ את הספרים שלנו בכמה שפות. באמת שבספרים ניסינו לראות את היופי של היהדות שבא לידי ביטוי בהרבה צורות, גם במוזיקה, גם באסטרולוגיה, גם בהרבה דברים אחרים. זה חשיבות היום, חשיבות להראות לעולם באמת את היופי, הדילוגים קודם בתורה גם, זה ידוע שהגדולים מאוד ידעו את זה, הרב שלמה זלמן אוירבך, הרב שלמה פישר, הרב סילמן. כאן יש לנו יופי עצום, ממש להראות את היופי של התורה, וזה דבר חשוב ביותר, ובאמת זה מחזק אנשים. לצערנו, כשדברים כאלה לא באים לידי ביטוי ואנשים לא יודעים, אז נראה להם שהיהדות רק מצמצמת, היהדות זה רק בשר חלב, זה רק שבת, לא רואים את היופי, את המאחרי זה, וזה לצערנו מאוד מאוד חבל. אם כן, ייתן השם ונזכה לאור, כבר אור הגנוז יגיע, יש לנו שאור הגנוז כבר מתגלה בצורות שונות. בכל זאת, שיהיה לכולם שבת שלום ומבורך, ונזכה בקרוב לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.